האמת זה מאוד וורף, אני אגיד לך למה. כי הם גרועים, זה שהם מקבלים גול זה לא זה לך. ריל. ואני עכשיו קיבלתי 160 גול וזה לי נגזור. אז היא גם עושה ריסט לקטלין גולד. אני בא עייד. לא סוף. רגע, רגע, להשאיר אסיסטים, להשאיר אסיסטים. נאצי. חמדן. או בימינוס 3 אצ'ים, אתה... חמדן. מה, אני אשים טיפי וקטרד? קטרד ואשים טיפי? שום... אחזור דוח לטופ. שום בוח לטופ. אתה תמות. שום מות. צריך לשים לך קיו ולא לעזור. איך אבל אורן? זהו, צריך לשים לך קיו, מה אתה שאתה עכשיו לחיים? לא, מה אני שואל עכשיו? זהו, מה אתה שואל? מה זה זכר?